שלום לכולם, הרגלים רעים. ארבעה שלבים שצריך לעבור, שכל אחד צריך לעבור כדי להשתחרר מהרגלים רעים. באופן כללי, מהם מה הרגלים רעים? יש שני היבטים שהופכים הרגל לרע. ההיבט הראשון הוא שיוראלי. פיזית, גופנית, או נפשית, רגשית. הוא פוגע בי, או שהוא פוגע ביחסים שלי עם אחרים. הוא פוגע בגוף שלי, או בנפש שלי. זה ההיבט הראשון. ההיבט השני הוא שבגלל ההרגל אני מאבד שליטה. זאת אומרת, אני כבר לא בוחר, אני לא שולט. זה קרוב להתפקרות, אני חייב את הדבר. אין לי שליטה על החיים שלי, על הזמן שלי, על הרצונות שלי, על התאוות שלי, על, על, על ההתנהגות שלי, על הדיבור שלי. ההרגל הרע מכריח אותי לעשות דברים מסוימים. מה הופך הרגל, הרגל לרע? שני היבטים אמרנו. אחד, שהוא פוגע בי, פיזית או רגשית-נפשית. השני הוא, שהוא גורם לי לאבד שליטה על המציאות שלי. דוגמאות, אתם מכירים לא פחות ממני. עישון, הרגל רע, אני חייב את העישון. יש עוד היבט להרגל רע, שנראה בעוד מעט שיש בו איזה מידה מסוימת של הנאה, שאני חושב שבלי ההנאה הזאת, או אני חייב את ההנאה הזאת, בלי ההנאה הזאת קשה לי לחיות, קשה לי לשרוד, קשה לי לעביר את היום. החיים שלי תלויים בהנאה הזאת. ההנאה הזאת מספקת לי כל כך הרבה דברים שאני צריך, נדבר עליה עוד מעט. דוגמאות אמרנו, להרגלים רעים, עישון. תזונה שפוגעת בי, ואני יודע שפוגעת בי, ביקורת עצמית מוגזמת, שאני מלכה את עצמי כל הזמן, נטייה לבעוט בדלי, אני כבר עומד להצליח, הדברים, הדלתות נפתחות לי ואני בועט בדלי, התנהגות שלילית, כשיש בה כעס שחוזר על עצמו, לא איזה משהו חד פעמי, שאני חושב שכעס הוא כלי שאני יכול להשתמש בו כדי להשיג הישגים במערכות יחסים, או מול העובדים שלי, או מול הבית שלי, או מול הילדים שלי, זה יכול להיות גם סחטנות רגשית. או מניפולציות שאני מפעיל בתוך הבית, זה גם התנהגות הרגל רע שגורם לפגיעה ביחסים ופגיעה באנשים שמולי, שאני יותר מדי מול המסכים, ואז אני מאחר את שעות השנה, מאחר את שעות השנה, אני קשה לי לקום, קשה לי לתפקד בבוקר, קשה לי להניע את עצמי לעשייה. מגוון של הרגלים שליליים, שאנחנו מכירים אותם, הם לא פוסלים אותי, הם לא אומרים שאני לא בסדר, הם אומרים שיש לי רק פה איזה היבט מסוים של תיקון בתוך חיי, שאני רוצה לתקן אותו. כדי לגלות יותר את הכוחות, כדי להצליח יותר, כדי לשפר את מערכות היחסים שלי, כדי לשפר את הבריאות שלי, כדי לשפר את העולם הרגשי שלי, כדי לשפר את איך שאני חי. אז בואו ישר נעבור על הרבדים או השלבים בשחרור מהרגלים רעים. הרובד הראשון, הרובד הראשון הוא זיהוי. למה אני נמשך? מה המקור המשיכה שלי בהרגל הרע? למה אני עושה אותו? מה, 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 מה הרווחים שלי? מה אני משיג מזה? מה ההנאה הנסתרת, שהיא לא תמיד ברורה לי? כעסים? זאת אומרת, אני מרגיש שאני כועס כי אני מרגיש שדרך כך אני שולט במציאות או שולט בעובדים שלי או שולט בבית שלי? האם זה שתייה? אני שותה כדי... הרווח הוא בעצם להתנתק, להשתחרר? להתחבר למשהו אחר, לסיר מעליי את כל טרדות היומיום, האם אני מעשן כדי... ולזכות יותר בפיסות חיים, נקרא לזה כך. הפסקת סיגריה, עכשיו אני חי. עוד הפסקת סיגריה, עכשיו אני חי. עוד הפסקת סיגריה, עכשיו אני חי. האם אני מתעמת, למשל, כדי להרגיש את עצמי שאני קיים, ויש לי ישות, ואני, ואני נוכח, ואני אומר את שלי, גם במצבים שלא צריך להתעמת, ולפעמים הבעיה הפוכה. אני נמנע מלהתעמת, נמנע מלהגיד את מה שצריך להגיד, כי אני יותר מדי חס ושלום, שמישהו לא יגיד עליי משהו רע, שמישהו לא יפגע בי. זאת אומרת, השלב הראשון שצריך לעבור אותו, אני אמנה במהירות את השלבים ונעמיק בהם. השלב הראשון הוא להבין מה מקור המשיכה שלי להרגל הרע ולזהות אותו. אם אני לא אזהה את מקור המשיכה, אני לא אדע איך לעצור את המשיכה הזאת ואיך להציב לה חלופה. וזה האתגר הכי גדול שיש. השלב השני נקרא להפריד את הרע מהטוב, לזהות את הנזקים שלי. לא את הגורמי משיכה שמושכים אותי אל הדבר, אל ההרגל, אלא לזהות את ה... איפה אני משלם מחיר? חטא עץ הדעת, מה המהות של חטא עץ הדעת? דיברנו על זה כמה פעמים, המהות של חטא עץ הדעת זה מצב שבו האדם לא מפריד בין הרע לטוב. הם מעורבבים זה וזה יחד. דרך אגב, כהערת אגב, נגיד שהמיטה ירדה לעולם בגלל חטא עץ הדעת. הרי מה היה הבעיה לקדוש ברוך הוא לאפשר לנו לאכול מעץ החיים אחרי שהאדם אכל מעץ הדעת? אחרי שהרע והטוב מעורבבים, אי אפשר להמשיך לחיות לנצח, כי אתה לא יכול לחיות כל הזמן עם הרע. זאת אומרת, אם אני אריד את זה רגע למישור הפרקטי, אחת הבעיות הקשות שגורמות לנו לא להשתחרר מהרגלים רעים, זה שאני לא מפריד בין הרע לטוב. הם מעורבבים אצלי, ואז אני מתחיל לתרץ לי. לעצמי, הנה, גם הרב כדורי היה מעשן בגיל 120, הנה, תראה אותו, סבא שלי בגיל 95, עישן, שתה, אכלו בריא, ותראה, הוא גם בריא. הנה, מה, אז אמרתי לו כמה דברים, הוא צריך לדעת, הילד בן 17 הוא צריך לדעת, שלא קמים ב-12 בצהריים, אז קצת יצאתי אליו, אז קצת, נו, לא נורא, קצת משקרים, עושים מניפולציות בעבודה. כולם עושים קצת מניפולציות, זאת אומרת, אני מחביא את הנזקים. המוסריים, הערכיים, המעשיים, הנפשיים, הפיזיים, של הרע שמעורבב בטוב. אם בהתמכרות לא היה רע מעורבב בטוב, בוודאי שהייתי דוחה אותה. זאת אומרת, ודאי שיש שם משיכה, שיש שם דבר שמושך אותי, והוא יפה לי ונהל לי, אבל ודאי שהמשיכה הזאת מלווה בדבר רע. זה כמו עוגה טובה, שבסוף יש עליה מחיר. מחיר של הקפצת סוכר, אתה יכול להרשות לעצמך או לא, בסוף יש מחיר, אתה... בוחר בדברים שהם יפים והם לא בריאים לך, אתה תשלם את המחיר. אין דבר בחיים הללו בלי מחיר. השאלה מה המחיר שאתה משלם, כמו שאין דבר, אין מאמץ בלי שכר. ככה נברא העולם. על כל דבר יש מחיר ועל כל דבר יש שכר. אז השלב השני הוא להפריד את הרע מהטוב. מה זאת אומרת להפריד? צריך ממש לשבת עם עצמי ולרשום לעצמי. איפה הבעייתיות? של ההרגל שלי, כמו שרשמנו בשלב הראשון, איפה המשיכה שלי? כדי לזהות את המשיכה, עוד לא עשיתי את הכלום, אבל ביררתי מה המשיכה. למה אני נמשך לסיגריות? למה אני נמשך לקופאין? מה אני רוצה? מה זה מחזיק לי? איזה חסך זה ממלא לי? איזה, איזה אה, אוויר זה נותן לי בתוך החיים? איך זה עוזר לי להתגבר על טרדות היומיום, על הקשיים, על ההתמודדויות, על החסך, על ההיעדר שיש לי בחיי היומיום, על דברים שחסרים למערכות יחסים? למה אני צריך את ההפסקת עישון? למה אני צריך את האלכוהול? למה אני צריך את הסמים? מה הם נותנים לי? עכשיו, מה המחיר שלהם? ואת המחיר צריך לפרט, מה עושים לי סמים ואלכוהול? איך גורמים לי לבעיות פיזיות, רגשיות, נפשיות, בריאות הנפש, יותר חרדות, חוסר שליטה בעצמי, איך אני פתאום הלב שלי מתחיל, כל האיברים שלי מתחילים לאט לאט, וראיתי אנשים שלא רשמו את הבעייתיות או את ה... הפרידו את הרע מהטוב, לא ציינו את הרע בעוצמה, ואז מה קרה? הם חשבו רק הטוב נמצא שם, רק העוגה היפה, ושילמו מחירים, מסוכרת ועד הרבה מחלות. שנגרמות לי, נחלות נפשיות ונחלות פיזיות, מה רע כל כך במחשבות שאני מתיר לעצמי לחשוב, במחשבות הקורבניות, מה רע לי להתהלך בעולם ולחשוב שהעולם לא אוהב אותי ושדברים לא קורים כמו שאני רוצה ושאני לא מצליח, מה רע לי במחשבות הללו, לברר את הרע מקודם, בררתי מה טוב בהרבה התמכרויות, בהרבה אה, הרגלים שליליים, לא בריאים לי, רעים לי, עכשיו אני מברר מה רע, ולברר מה רע ברצינות, באמיתות. בתנועה אמיתית, לרשום. מרה, מה עושים לי? הסמים והאלכוהול אמרנו. מה עושים לי עישון הסיגריות? נותן לי 15 דקות לכאורה שאני חי בהם, כי אני לא יודע לאכול בסיגריות, וזה שקר מאוד גדול. <laughs> מה נותן לי עכשיו? החיים, מה הם נותנים לי? החיים, מה, מה המחיר שגובים אני? החיים עם ה-15 דקות הפסקה הללו לסיגריה, או 5 דקות, פעם, 10 פעמים, 20 פעם ביום. מה המחיר שאני משלם? וצריך להיות כן עם עצמי. כי קשה לי להגיד מה המחיר, קשה לי לקשור בין העוגה היפה שאני אוכל, העוגה שנראית טוב וכל כך אטרקטיבית, לבין מחלות סוכר, מחלות לב. קשה לי לקשור בין הדברים שאמרתי לבין הפירוד והריחוק שלי מאשתי. קשה לי לקשור בין המצב הנפשי של הילדים שלי לבין ההתנהגות שלי בבית, שאני מרשה לעצמי להתנהג עוד פעם ועוד פעם בדפוסי שליטה, מניפולציות, כעסים, באופן חופשי בבית, ואני חושב שהם כך אני אשיג הישגים, זאת אומרת, זה חלק מסוג של אפילו, אני אפילו לא חושב על זה, זה, זה התמכרות, יש לי הנעת שליטה בתוך זה, <laughs> אני שולט בבית בתוך זה. אז השלב השני הוא להפריד את הרע מהטוב, לכתוב את הרע, לסמן אותו, להדגיש אותו, למה? כדי להשתכנע שצריכים להיחלץ מהרע. עכשיו, שלב הבחירה, זה שלב מספר שלוש, שלב הבחירה הוא נקרא סור מרע. אחרי שהבנתי... שהרע והטוב מעורבבים, ושהמחיר תמיד יהיה יותר גבוה מהתועלת של ההרגל הרע. ואחרי ששמתי את זה תחת ככה, יש לי טבלה מולי, עכשיו אני צריך לבחור מה הבחירה היא, הבחירה היא איך אני מתרחק, מרחיק את עצמי מהרע. איזה דרכים אני צריך לכתוב לעצמי, לעבוד על עצמי כדי להתרחק מהרע. לא להיות בחברת מעשנים, לא לשבת עם חברים שמרכלים כדי לא להיכנס לתנועה של ריחול, שאני מכיר שאחרי זה זה, זה גורם לי לקנאה ולתחושה לא טובה עם עצמי. לא עובר ליד אוכל מאפיות שהן לא בריאות בי, בהתחלה אני מתרחק, לא עובר ליד אוכל לא טוב. איזה גזירות אני מטיל על עצמי כדי להרחיק את הגדר, כדי שהרע יהיה רחוק יותר ממני, שהוא לא יבוא הביתה. איך אני מרחיק את הרע מהבית שלי? מהמחשבות שלי? איזה מחשבות אני מכריח את עצמי, כופה את עצמי, שולט במחשבות שלי. דרך אגב, אנחנו מתחילים קורס לנהל את הרגשות, קורס סדרה ארוכה במסגרת מנוי התבוננות. בימי ראשון מוזמנים להצטרף אלינו, ימי ראשון בשמונה, כמובן, כשהקלטות עולות לאתר התבוננות, וכמובן, אם כבר עצרתי, אם אתם נהנים מהתכנים, תצטרפו לערוץ. אוקיי, איזה גזירות בסור מרע אני מציב לעצמי כדי להתרחק מהרע. פה יש בחירה אקטיבית. עדיין, יש לי משיכה לרע. עדיין, אם תיתן לי סיגריה, אני בשנייה נופל. כאילו, יש בזה איזה משהו שאני עדיין רוצה לאכול את האוכל הלא טוב, אבל אני מרחיק את עצמי ממנו, כי אני יודע שהוא לא בריא לי. יש לי מחשבות שאני נמשך אליהם, אבל אני מרחיק את עצמי מהם. בא לי לכעוס, להשתולל, אבל אני נמנע מזה. זה שלב סור מרע, זה השלב השלישי שלנו. בשלב הזה אני מגדיר לעצמי היטב דפוסי התנהגות. שיש בהם גדרות, שיש בהם סוג של אה, כפיפת עצמי וריחוק של עצמי, שהם יהיו לי יותר בריאים וימנעו ממני את ההרגל הרע. חלק מהסור מרע זה להחזיר לעצמי את השליטה ולהחזיר לעצמי את הבחירה, שאני לא נשלט על ידי ההנאות שסימנו בפעם הראשונה. זה לא מספיק. עדיין לא נגמלתי מההרגל הרע, עדיין לא השתחררתי. יש לנו עוד שני שלבים שמכונסים באחד. שלב הרביעי הוא למאוס ברע. מה זאת אומרת למאוס ברא? מתי באמת הפסקתי לעשן? לא, אם, אתה, אם תתן לי עכשיו סיגריה ואת, ואני עדיין רוצה אותה ואני כל הזמן נאבק, אז אני אדם שעדיין מעשן, רק בפועל כרגע הוא לא מעשן. זאת אומרת, יש הרבה כאלה שמגדירים את עצמם אלכוהליסטים, שמעתי אלכוהליסטים שמדברים כך, שאני עדיין אלכוהליסט, אבל בפועל אני כבר לא שתיתי 20 שנה. הנקודה היא, מואס ברא זה שגם אם תיתן לי אלכוהול, או סיגריה, אני, אין, אין, אין הווה אמינא, אין אפשרות בכלל שאני אקח אותם, זה בכלל לא שייך לעולמי, אני מואס בהם, אני, זה רע עבורי, אין לי שמץ של אהבה לרע. כאילו כל כך הבנתי כמה הוא לא טוב לי שאני לא רוצה בזה בכלל. תן לי סיגריה ביד, נראה לך, הקפה שלי טעים הרבה יותר גם בלי הסיגריה. טוב, לא שמנו כרגע את הקפה בהרגלים הרעים. תן לי עכשיו דיבור לא נכון בתוך הבית, אין סיכוי בכלל, זה לא מתאים, אין, לא, לא, לא קשור לעולמי, לא בא לי בכלל על הדיבור הזה, זה לא שייך בכלל, אני, אני לא אעז לדבר ככה, אני התרחקתי כבר, זו דרגה מאוד גבוהה, של התרחקתי כבר, גם תיתן לי סיגריה, אם תעשן לידי, אין סיכוי שאני, שאני אחזור, אני צריך לעשות עבודה מאוד קשה כדי להתאהב חזרה ברע, כרגע אני מואס ברע, אני לא יכול לראות אותו, עקרתי באמצעות כוח המדמה, ש... וחיזוק, הצדדים השליליים של הרע. עקרתי את המשיכה לרע, ולכן אני לא צריך כבר עוד לסור מרע, להתרחק מרע. לא יכול לראות אותו בכלל. לא יכול לשבת ליד אנשים שמדברים לא לעניין. זה לא שיש לי משיכה לרכילות ואני מתרחק כדי לשמור על עצמי. לא יכול לשמוע את זה. לא, לא יכול, לא יכול, לא יכול לקבל את זה. לא יכול לקבל אכילה לא בריאה. לא יכול, לא מושך אותי. עוגה כבר לא מושכת, זהו. עשית עבודה בכוח המדמה. תיארת כמה היא לא טובה לך, כמה היא לא בריאה לך. עכשיו אתה כבר לא יכול להתקרב אליה. אתם יכולים להבין את זה היטב בתוך מסגרת זוגית. לפעמים יש ריחוק בזוגיות כזה, שאדם עשה על עצמו כל כך הרבה עבודה, למה הוא רחוק מבן הזוג שלו? ונתן לבן הזוג לדרוך לו על כל הנקודות ישות ואגו שלו. ואז הריחוק הוא כל כך גדול שהוא מוכן לשלם כל מחיר רק כדי להתרחק מכאן. עכשיו, הוא לא מואס ברע, הוא מואס בזוגיות שלו. אבל אפשר להבין איך ממצב של אהבה גדולה, משיכה וחיבור, עברנו למצב של מואס. אפשר לעשות את זה באופן אקטיבי על ההרגלים השליליים שלנו. כמובן שהדוגמה של הזוגיות לא הייתה הרגל, הערנו את זה כביטוי להרגל שלילי, חס ושלום, אלא איך אני יכול להפך בתוכי ואיך תנועות נפשיות ורגשיות מתהפכות בתוכי ואיך משיכה הופכת למיוס, כי אני מבין עד כמה משהו רע עבורי. וכשאני מבין עד כמה משהו רע עבורי, כמו שהצלחתי לשכנע את עצמי, כמה אני שוב ושוב נופל בזה ומרשה לעצמי, וזה לא נורא, ועוד אחד, ועוד סיגריה, ועוד ביטוי, ועוד מחשבה, עכשיו אני משכנע את עצמי, ואני כבר מונח בזה, וזה כבר לא קשור לנפש שלי יותר. אלא שהשלב הזה לא בא לבד. סור מרע לא בא בלי משיכה גדולה לטוב. המשיכה הגדולה לטוב זה מושג שמובא בתוך ספרות החסידות כדי להסביר מצב של חיים נצחיים. מה הכוונה? משיכה לטוב זה שיש לי משיכה למשהו, שהוא, זוכרים את המשיכה שתיארנו בשלב הראשון? מה אני באמת רוצה? אני רוצה לחיות, אני רוצה, רוצה להסיר מעלהי טרדות, אני רוצה לא להיות טרוד, אני, אני רוצה להתחבר. ההיבטים, ההרגלים השליליים שאני קונה לי, יש מאחוריהם מוטיבציה חיובית. את המוטיבציה החיובית הזאת אני רוצה להתקשר אליה, ורוצה להביא אותה לידי ביטוי בצורה חיובית, רק אני מחפש חלופות. איך אני חי יותר גם בלי הפסקת סיגריה? איך אני חי ומתחבר ונוכח ברגע בלי הפסקת סיגריה? איך אני לומד לחיות עם עשרת הטרדות שלי למרות שיש לי הטרדות? הדרך לכך זה על ידי מיקוד ברגע ולחיות כל רגע בפני עצמו. זה אחת הדרכים הכי משמעותיות, כי רק אז אני לא נותן להטרדות של מה יהיה, לשלוט בי ולעזוק אותי. אבל השלב האחרון שלי, מוס ברך חייב להיות מלווה בלאהוב את הטוב, שאדם מתחיל לאהוב את החיים שלו ואוהב חלופות. ואוהב דברים יותר טובים, זאת אומרת, אתה רוצה להיפטר מנגיד קופאין, אתה צריך ללמוד לאהוב קפה, תה נטול, תה ללא קופאין. רק אז, אם יש לך אהבה אחרת, יהיה לך יותר קל הרבה פעמים למאוס ברע. עוד, <עוד פעם>, פעם, לא שמתי את הקופאין בתחום הרע, למה עכשיו תתחילו להאשים אותי על כמויות הקפה שאני שותה. אבל בשיא הרצינות, אני חייב שיהיה לי אהבה לטוב. המשיכה לטוב שתיארתי בשלב הראשון, צריכה למצוא חלופה. אני צריך למצוא חלופה בתוך החיים שלי, ואת החלופה הזאתי אני צריך לחזק ולהדק. אוקיי, אז אמרנו ארבעה שלבים, השלב האחרון קשור בשני שלבים, ארבעה שלבים של ריחוק מהרע, שחרור מהרגלים שליליים, נחזור אליהם למ... במהירות, השלב הראשון לנסח מה המקור המשיכה שלי, למה אני נמשך, להבין את זה, מה גורם לי, לא לתת להרגל לפעול כאוטומט, מה גורם להרגל לשלוט בי, השלב השני הוא סור מרע. סליחה, השלב השני אמרנו להפריד את הרע מהטוב, לזהות מה רע בתוך ההרגל, עד שאני לא מזהה מה רע, מצביע עליו, מה קורה לי עד שאני לא מזהה, אני ממשיך לשלם את המחיר, אני אומר זה לא נורא כל כך, כאילו אז קצת נו מה קרה, הטוב גובר על הרע בערבוב ביניהם ולכן אני ממשיך את ההרגל השלילי, צריך לגרום לכך שהרע יגבר על הטוב, שלב שלישי אמרנו להפריד, לסור מרע. לשרטט לעצמי סדרה של דרכים שבהם בעצם אני מתרחק מהרע באופן אקטיבי, שם גדרות ויודע באופן מודע, מחזיר לעצמי את הבחירה, אני לא מתקרב למקומות שעשויים להפיל אותי ולפתות אותי. והשלב האחרון, אמרנו למאוס ברע באמת שהוא כבר לא שייך בעולמי, זה שלב שבו האדם התנקע. עשה תשובה, לא שייך להרגל הרע, אבל יש לו גם משיכה לטוב. ויש לו טוב גדול בחיים שלו שהוא מחזק אותו. אם לא תחזק את החלופה להתמכרות ולהרגל השלילי, אם לא תמצא דרכים להחיות את עצמך, אתה תמשיך להצטרך סמים, אלכוהול, כדי לחיות, כדי להשתחרר. כאילו, אם לא תדע לחיות בכל רגע, אז אתה <laughs> תחפש בריחה כל הזמן. כאילו, למלא את החיים, החיים דורשים מילוי, דורשים נוכחות, החיים רוצים, אדם רוצה לחיות במלוא העוצמה, והוא צריך ללמוד לעשות את זה. וזה עובר דרך הבנה שכלית, ודרך מיקוד, ודרך התגברות על רגשות לא רצויים, ודרך היכולת שלי לחיות את הרגע ולשחרר את השליטה שלי מהעתיד. אבל ברגע שאני מתאהב בטוב, ושר מהרע, ואוהב את החיים עצמם, ומואס ברע, מבין את המחיר שלו, אז אני מתחיל באמת להגדיר את עצמי כי כהתנקטתי לגמרי מההרגל השלילי. אז אני לא צריך יותר את הסיגריה, אני יודע לחיות, אני יודע ליהנות, יש לי הפסקות חיים, יש לי חיים טובים, אני יודע להתחבר, אני, גם בלי סיגריה. יש לי רגעים שלי, יש לי יכולת להיות נוכח, יש לי תענוג בחיים, גם בלי סיגריה, אני לא צריך אותה. כל מי שהפסיק לה, שאני אגיד לכם את זה. זה נכון במגוון תחומי חיים. אוקיי, תודה שהייתם איתנו והאזנתם וצפיתם. התבוננות יומית, מוזמנים להצטרף לערוץ, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.